של האדם. דרך אגב, שימו לב למה שהיא הזכיר קודם, שומעת למה שאת הזכרת, שאנחנו רואים העני של האדם, אנחנו כאילו מדברים עליו לגוף שלישי. כאילו, העני של האדם, לא אומר אתה. איך נוצר העני של האדם? כאל מישהו זר. פרספקטיבה מסוימת, זה נכון לדבר עליו כאל מישהו זר, כי אתה לא רק העני שלך, אתה גם האחד. כשאת האחד, אז יש את האלוהים שבך, ויש את העני הנפרד שלך. כלומר, לכן אפשר להגיד איך נוצר העני. זה כן שייך לדבר עליו על גוף שלישי, כי זה לא רק את. אם היית רק העני שלך, אז היו אומרים לך, את נוצרת. אבל את לא רק העני שלך, את גם אלוהים. את גם משהו שהוא מחוץ לעני. לכן אנחנו רואים איך נוצר החלק של העני שלך. כן.